מנהג מחצית השקל, מנהג שבזמן את המקדש היו חייבים לתת כל אחד ואחד מישראל. יש לי מישהו חשוב שבשביל כל עובר קודם בן 20 ומעלה, שרק בגיל 20 נותנים, זה מצווה, אם כך, מצווה בודדת שלא מתחילה יחד עם החיוב הגדול של האדם. הפשוט המקובל, כלומר שיש לאדם את העניין הזה שחיוב לתת מחצית את השקל. זכר. אני מוציא את השקל שניתן לקובל. מה זה מוציא את השקל? מה לחידה? למה מוציא את השקל? מוציא את השקל זקוק לחיבור. מוציא את השקל מלמד את האדם, אתה רק לרצחה, אתה רק חצי. אם אתה לא חלק מהכלל, לא מרגיש את החיות של הציבור כולו. זה אחד הדברים שכואבים פה. מגפת הקורונה, אנחנו לא מבינים שזה מתוואר לעולם כולו. על הכלל, מחצית השקל מלמד אותנו שאדם לבדו רק חצי. אמנם, אומר הלל, אם אין אני לי, מי לי? אבל ביחד זה משלים ואומר, וכשאני לעצמי, מי אני?